מצוין, אז נעשה את זה ככה. סבבה. אוקיי, אז זה פשוט מי שאני, נולדתי בניו יורק, גדלתי בתל אביב, אני עורך, הפרנסה שלי היא לא באמת לסקר את ויקיפדיה, תאמינו או לא, זה משהו שאני עושה מהצד. התפקיד האמיתי שלי הוא עורך, אני עורך וכותב את מדור הטק והסייבר של הארץ באנגלית, שם אני כבר הרבה שנים עובד כעורך, ואני גם כותב לא מעט לוויירד, ולכנידי פעם גורם, עיתונים שונים בחול, על ויקיפדיה, בואו נעביר שקופית, וככה רציתי קצת לספר לכם על ה, על ה, בעצם, לא, בכיוון ההפוך, זה מצגת באנגלית, אז הולכים the other way. מעולה. אז זה בעצם הכתבה הראשונה שלי, וזה כאילו סיפור שהיה לי באמת יותר מזל משכל איתו, ובעיניי פשוט מסמל את, את האושר האדיר של ה, מה שאני אקרא לו הזירה של ויקיפדיה והממשק של התקשורת. הסיפור הראשון, זה באמת הסיפור הראשון שפרסמתי על ויקיפדיה ב... זה על איך בעצם הערך של הפונט הליברי מצא את עצמו כשדה הרב הכי, נקרא לזה, באיזו מלחמה פוליטית בפקיסטן. ראש ממשלת פקיסטן נאשם במסגרת מה שנקרא מסמכי פנמה, שהוא והבת שלו הפעילו מערכת חברות קש, הבת שלו התבקשה להגיש תצהירים, הגישה תצהירים, לפי התצהירים הכל היה בסדר, זה לא היה פה שום חברות קש, לא הסתירו כלום, רק היה בעיה קטנה שכל התצהירים הגישו אותם במסמכים בפונט קליבירי, והמסמכים הוגשו ב-2006, והפונט קליבירי היה אפשרי, היה באופיס, ראה מ-2007, או במילים אחרות, הבת של ראש ממשלת פקיסטן זייפה את המסמכים, וכל המין הוויכוח סביב האם להאמין לתצירים של הבת של ראש ממשלת פקיסטן, בעצם גורלם עמד בתשובה שהייתה בתוך הערך קליבירי לשאלה מאיזה שנה ניתן להשתמש בפונט. כאילו, public protection וכל כל הנושא הזה. אני אנסה לדבר יותר לאט, ואז אולי זה יהיה פחות קטוע. וואו, זה ממש מוזר, הקטיעות הזאת, אני... אני מסתכל, אני יכול לסגור את הדברים אצלי. לא, הכל סגור אצלי. בכל מקרה, הסיפור הזה היה בשבילי מרגש, כי אני הגעתי אליו רק כשעוד הייתי נורא בהתחלה של העיסוק שלי בויקיפדיה, ובעצם עקבתי אחרי העמודים שננהלים לעריכה ציבורית. עכשיו, אני היום יודע ומבין שזה מנגנון נורא מרכזי ומשמעותי, מבחינת היכולת של הקהילה לאכוף חוקים ולוודא שאין ונדליזם וכדומה, אבל באותו שלב זה נורא הצחיק אותי או נורא עניין אותי שיש, נקרא לזה, שיש ערכים שאי אפשר לערוך, זאת אומרת שבעצם רק... על הסיפור הזה שאף אחד לא דיבר עליו בעולם, זאת אומרת, מעבר לפקיסטן, רק דרך ויקיפדיה. ועובדה שויקיפדיה והערך כל כך לא פוליטי, כמו הפונט קליבירי, הצליח לשקף מתח פוליטי כל כך גדול, אני מביא את זה פה כדוגמה לאיך בעצם, זאת אומרת, איך התקשורת יכולה כן להיחשף וכן להתעניין במשהו... ויקיפדיה בזירה הציבורית. והנושא הזה של החשיבות של ויקיפדיה והחשיבות של העובדות שמוצגות שם, היא תמה נורא מרכזית גם במחקר שלי, גם בקריירה שלי, ונראה לי בכלל בסיפור של ויקיפדיה, כי בסופו של דבר, היכולת של ויקיפדיה לייצר ממש עובדות, לא סתם שמועות כמו שיש בפייסבוק, אלא ממש להציב דברים כעובדות, היא מה שהופך אותה בעיניי לזירה כל כך משמעותית וחשובה איך קוראים לזה, בעידן של דיסאינפורמציה. עמית אבידן, אני מתנצל, אני מבין שאתם לא שומעים טוב, אני באמת לא כל כך יודע מה לעשות, אז אני אנסה לדבר יותר לאט. אבל התזה שאני אציג פה, בסופו של דבר, היא ש... היא מה שהפכה את ויקיפדיה גם לבדיחה ענקית בתחילת האינטרנט, בו זמנית גם לנקרא לזה חוד החנית של המאבק בדיסאינפורמציה. בואו נעביר שקופית. ا
ואני גם מביא את הסיפור הזה על ויקיפדיה בשביל להראות לכם שאני בעצם, זאת אומרת, בעצם אני בגלל אותו דבר כבר 5 שנים, הדבר היחיד שהשתנה זה האורחים שלי, כן? זאת אומרת, אתם יכולים לראות פה 3 סיפורים, שהם כאילו הסיפורים שלי שעשו אולי הכי הרבה רעש, אחד זה הפרופילים על הקהילה בעברית, השני זה שהייתי בין הראשונים לדווח על זה שוויקיפדיה, מידע והסיפור על חנה השמדה שלו היה. זה כולם סיפורים שבצורה כזאת או אחרת ידעתי ורציתי לעשות בגרסאות שונות לאורך כל השנים, ופשוט אף אחד לא התעניין בזה. זאת אומרת, זה ממש, זה מדהים. זאת אומרת, הכתבה נגיד על שהתחלתי לעבוד בארץ בערך, ואמרו לי לא מעניין. ואז 4-5 שנים אחר כך באתי והצעתי אותו כתבה, ופתאום אמרו לי רעיון מעולה. אפשר לעבור הלאה, מסתם רציתי להביא את זה כדוגמה שוב לאיזה מין תהליך יותר רחב שקורה סביב ויקיפדיה, וגם התהליך הזה הוא באמת, הוא נקודת קצה. ומה שנקרא הוא התחלה של היחסים המאוד מורכבים, הוא הסוף של היחסים המאוד מורכבים של ויקיפדיה עם התקשורת. מה, זה ממש עד כדי כך לא שומעים אותי? אני נורא מתנצל, אני נורא נבוך, אני במקום שאני מקליט בו פודקאסטים דרך האינטרנט, רעיונות עם... אנחנו, קשה לנו לתפוס את חוט המחשבה, כי כל הזמן זה מתנתק וחוזר. כן, אנחנו שומעים שברי מילים. אני נורא מתנצל, אני נורא לא יודע מה לעשות. כמו שבאתי אליו במיוחד שיהיה לי מרחב לעבוד בו, להרצות לכם ממנו, אני יכול לנסות להתנתק מהאינטרנט, להתחבר בצורה אחרת. מה לגבי להתחבר דרך כבל לראוטר שלך, אתה יכול? אולי אני אעשה את זה, אני אחכה שנייה. עוד מחשבה, אולי לעשות את זה דרך הפלאפון? לא, אם אתה רק מרצה? זה לא יעבוד יותר חלק? כן, זה בדיוק, זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות. זה עוד מה שאני בדיוק עכשיו מנסה. אוקיי, החלפתי עכשיו אינטרנט. אתם מרגישים ששומעים אותי יותר טוב? נראה לי שכן, כן. אוקיי, בסדר גמור. טוב, אז זה ככה, לעשות סדר באיפה שהיינו. היום ויקיפדיה היא כוכבת, היום ראיתי לכם את הכתבות שלי, ראיתי את הכתבה האחרונה שעשתה הכי הרבה רעש, שזה הקורונה. שבתחילת דרכה, היחס של התקשורת לויקיפדיה בגדול היה הפוך. זה צילום מסך של כתבה שהיא פרסמה באתר שהוא לא בדיחה, כן? זאת אומרת, The Register זה אתר תקשורת, זה מגזין אינטרנטי שעוסק בתקשורת, שיש לו, נקרא לזה, אובססיה ארוכת שנים עם ויקיפדיה. ווילס, כתב שג'ימי ווילס נרצח, על ידי חבר של ג'ון סיגנטלר, מי שזוכר, זה מי שהיה מעורב אולי אחת מהשערויות תוכן הראשונות של ויקיפדיה, חבר של קנדי, שמישהו כתב בערך שלו שאולי היה מעורב ברצח, והעורך של הרג'יסטר, הוא בעצם עושה אותו דבר לג'ימי ווילס, הוא כותב בערך שלו שג'ימי ווילס נורא למוות, על ידי אותו קורבן של ויקיפדיה, ואז כותב על זה ידיעה חדשותית. ואת הידיעה החדשותית הזאת הוא מייחס לוויקיפדיה. עכשיו, יש משהו נורא מעניין ומשמעותי בסיפור הזה, ספציפי הזה. כי כשהוא מפרסם את הסיפור הזה, אנדרו אורליץ, הוא לא עושה את זה בשביל לפרסם מה שאנחנו היום מכנים פייק ניוז. הוא בעצם מנסה להנחיח איזשהו מתח או בעיה שיש בוויקיפדיה, והוא גם מנסה להנחיח בעיה שיש בתקשורת. הוא מנסה להגיד, התקשורת רק מצטטת ומייחסת. וויקיפדיה רק מצטטת ומייחסת. ולכן שניהן חשופות בצורה יוצאת דופן. כמה חשופות? אני יכול להעלות ידיעה חדשותית שאומרת שהממציא של ויקיפדיה נורא למוות, ואני יכול לייחס אותה, והיא תהיה נכונה. כן? זאת אומרת, הידיעה הזאת היא לא שגויה, כי היא לא אומרת שג'ימי ווילס מת. היא אומרת שוויקיפדיה founder ג'ימי ווילס has been shot dead according to Wikipedia, the online up to the minute encyclopedia. וזה באמת מה שהיה כתוב בוויקיפדיה באותו תקופה, אפשר להעביר שקופית. ואני מביא שוב את הטקסט הזה כדוגמה לא למה שהיום אנחנו מכנים פייק ניוז, כן, אתם יכולים לראות פה ברקע, כשמרק צוקרברג לפני איזה כמה חודשים אמר שהוא לא התמודד עם הפייק ניוז, אז כל התקשורת יצאה לה ועשו
מלא ידיעות על זה שהוא מת, בשביל להראות שכאילו מין כמה קל לזייף חדשות. אבל בעצם היום זה מין איזה אביוס, או זה ניסיון להכחיך אותו, אבל סביב ויקיפדיה זה נגע בבעיה מאוד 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 מהותית, גם בויקיפדיה וגם בתקשורת, והיא כל נושא היחוס. ומה שאני רוצה לנסות לשכנע אתכם, וזה ממש תמה שתחזור על עצמה היום, היא זה שאותו ייחוס, אותו דבר שגרם לעורך של הרג'יסטר לטעון שוויקיפדיה היא בעצם לא אמינה ברמה שהיא מהווה סכנה על כל המודל של, איך אנחנו מסמכים עובדות בעולם היום, היא מה שהופך אותה להיום מצוינת. כי הפרוצדורליות הזאת, המחויבות הזאת למקורות, היא מאוד חשופה מבחינה פילוסופית, אבל מסתבר שבשביל דברים לדוגמה כמו פייק ניוז, היא דווקא מנגנון מצוין. בוא נעבור שקופית. נדלג על זה. אני לא אעשה את זה ככה. אוקיי, אז תמיד כשאני עושה את ההרצאה הזאת, אני מתחיל בלהתעסק בערך ויקיפדיה של ויקיפדיה עצמו. אני חושב שהערך עצמו של ויקיפדיה הוא נורא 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 מעניין. שימו לב איך יש מקורות לכל אחד מהדברים האלה. זאת אומרת, אפילו ערך ויקיפדיה של ויקיפדיה מפנה בשביל לסמך את התפיסת עולם או את מה שנתפס כהגדרה עצמית של ויקיפדיה, הכל מיוחס החוצה. אני נורא אוהב את הערך הזה באופן כללי, חלק מהתזה שלי עוסק בערך ויקיפדיה של ויקיפדיה. והסיבה שאני אוהב את זה, ובוא נעבור שקופית, היא כי הערך הזה כמובן הוא נעול לעריכה ציבורית. ואני חושב שהדימוי הזה שבו הערך שמסביר שויקיפדיה is an online encyclopedia that allows to, that aims to allow anyone to edit, הוא נעול, הוא לא סתירה, זה לא ביקורת על ויקיפדיה, אבל זה משקף איזה מתח נורא נורא מהותי ונורא משמעותי שיש גם בויקיפדיה וגם בתרבות של ויקיפדיה, בין נקרא לזה פתיחות וחופשיות לבין דיוק. והמתח בין שתי הדברים האלה הוא ממש איזה כוח מכונן או דוחף בהיסטוריה של ויקיפדיה, בואי תביא לשקופית. באמת, כשויקיפדיה הוקמה, אני לא יודע כמה מכם מכירים את הסיפור הזה, אני לא ארצה להתעכב על זה יותר מדי, אבל בעצם זאת אומרת, ויקיפדיה הייתה מפגש בין ג'ימי ויילס ללארי סנגר, ג'ימי ויילס היה בעצם חובב של איין ראנד, זה ככה לפי המיתולוגיה הרשמית של ויקיפדיה ועדויות היסטוריות, והוא ניסה להקים פורום למען איין ראנד, וכל הרעיון היה בעצם לחשוף אנשים לכתבים שלה, זה לא כך הצליח, ואז הוא החליט שהוא בעצם יעשה איזה משהו קצת אחר, וזה פגש את לארי סנגר, ולארי סנגר בעצם בא עם הרעיון של הטכנולוגיית וויקי, איזשהו מנגנון שיאפשר לאנשים לערוך, וככה במפגש ביניהם נוצר הרעיון של להביא בעצם את המודל התיאורטי של איין ראנד, של שוק פתוח, נטול הגבלות, לתרבות האופן במובן, נקרא לזה open source ו-open technology, שזה קצת הדברים שלארי סנגר היה חשוף אליהם, וביחד נוצר אתר בשם ניופדיה, מי שמכיר היסטוריה ויקיפדית יודע שניופדיה היה כישלון מפואר, ולכן הם החליטו להשתמש בטכנולוגיה אחרת, שנקראתה הוויקי, שהמציא אותה מישהו בשם וורד קנינגהם, והוויקי בעצם אפשר לכל אחד לערוך, לכל אחד לפתוח ערך, או לפתוח עמודים, מה זה היה, וככה לחבר ביניהם, וגם לשנות את התוכן, והרעיון היה בהתחלה שהוויקי, גרסת וויקי של ניופדיה, שקראו לה ויקיפדיה, בעצם תייצר את התוכן המקורי, שניזון לניופדיה, ושם זה יעבור איזו תהליך עריכה יותר, יותר מתוקתק. והתהליך עריכה הזה היה, בגדול ההשראה שלו הייתה אקדמית, זאת אומרת, זה היה בעצם מה שאנחנו היום מכנים peer review, מה שמכנים peer review. זה היה אמור להיות peer review אקדמי על חומרים שכתבו אקדמיים אחרים. אבל עם ויקיפדיה בעצם אפשרו ללא מומחים לכתוב, ובעצם הצד נקרא לזה יותר של ג'ימי ויילס, הצד של יותר של הפתוח במובן הליברטריאני, בעצם הצליח ככה להטוות בעצם את הדרך. והלוגיקה הזאת היא מה שהיא נובעת בעצם ממה שמכונה חוק קנינגהם, ובואי תפתחי את השקופית הבאה. חוק קנינגהם הוא בעצם חוק שהמשיג מי שהמציא את טכנולוגיית הוויקי, אז מתכנת בשם וורד קנינגהם, וורד קנינגהם המציא את הוויקי וויקי ווב, ואת הוויקי טכנולוגי, או מה שהיה אז הוויקי טכנולוגי, שהיום ויקיפדיה עושה שימוש מאוד אחר בזה, אבל באוריג'ן זה היה זה, וחוק קנינגהם הוא בעצם ההיגיון הבסיסי שהצליח לדחוף את ככה ויקיפדיה קדימה, ומה שלא היה נוכח בכלל בניופדיה. וחוק קנינגהם גורש שהדרך להשיג את התשובה הנכונה באינטרנט, היא לא לשאול שאלה, אלא לכתוב את התשובה הלא נכונה. עכשיו, אנחנו מכירים את זה בעיקר אני תמיד הרצאות, אני אוהב להדגים את זה כפייסבוק, כן? זאת אומרת, זה חוק קנינגהם, זה בעצם כל הסטטוסים האלה,
שמתחילים במשפט, אני בדרך כלל לא כותב על זה אבל, כן, האבל הזה, הוא בעצם הדבר שהוויקיפדיה הצליחה לעשות, שהניופדיה לא הצליחה. אנשים, מעט מאוד אנשים, אתם אולי במובן הזה חריגים, אבל מעט מאוד אנשים יכתבו את הערך לדוגמה של ביבי, מאפס, כן? אבל הרבה מאוד אנשים יתקנו את הערך של ביבי. ולכן בעצם המנגנון שבימים הראשונים התחיל להניע את ויקיפדיה וגרם לוויקיפדיה להיות כל כך מצליחה בעוד שניופדיה נתקעה, הייתה שהיא באמת פעלה לפי חוק קאנינגהם. זאת אומרת, זה בויקיפדיה באנגלית זה מכונה the procrastination, procrastination principle. זאת אומרת, אתה כותב וזה, ואתה לא מתמודד עם הבעיה עד שהיא לא נוצרת. זאת אומרת, אתה פשוט כותב, נגיד, יש המון דוגמאות נורא יפות לזה, נגיד הערך הראשון, אחד מהערכים הראשונים של לארי סנגר פתח בעצמו, היה הערך truth, אמת. ואם אני זוכר נכון, הגרסה הראשונה או כמעט ראשונה של זה, הייתה ההגדרה של בלוגיקה למה היא אמת, שזה P שווה P. זאת אומרת, הוא כתב בעצם את האמת במובן הכמעט מתמטי של המונח. ועם השנים הדבר הזה, כמובן, השתנה ונהפך, אבל שוב, איך זה קשור לקאנינגהם, איך זה הכל מתחבר בחזרה להיסטוריה של ויקיפדיה? כי בסופו של דבר יש פה צורך או יש פה איזשהו כוח של תיקון טעות. והתיקון טעות, בשונה מה, נקרא לזה חיוב, מציאת האמת, הוא מה שמניע את ויקיפדיה קדימה. זה, כסטודנט לפילוסופיה, אני רק רוצה להגיד שזה אחד מהדברים שעד היום הכי קשה לי עם ויקיפדיה. זאת אומרת, אני חושב שוויקיפדיה זה לא העניין שלי מי אמינה או לא אמינה. אני לא חושב שאפשר בכלל לבדוק את השאלה הזאת, כי אני חושב שהשאלה של אמינות משתנה כל הזמן. אתה, בשביל למדוד אמינות, אתה צריך איזשהו עוגן שאתה יכול להחליט שהוא מקובל על כולם, ואין כזה כל כך היום בעולם. אבל אני חושב שמה שמדהים בויקיפדיה זה, ומה שמפחיד אותי בה, עד היום זה מפחיד אותי בה, זה שבעצם מה שדוחף את מנוע העובדות של הקדימה הוא טעויות. ובעצם הצורך לתקן טעויות. עכשיו, אני מקבל את זה ומסכים את זה שזו שיטה מאוד יעילה. אני גם מסכים וחושב שהרבה פעמים השיטה המדעית עובדת בצורה זהה כמעט. זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו רוצים לפתור אנומליות, אנחנו לא מבינים משהו, כל מיני דברים כאלה. אבל בכל זאת יש פה איזשהו ברמה פילוסופית משהו קצת בעייתי. והדוגמה הזאת של the best way to get the right answer on the internet is not to ask a question, but to post the wrong answer, זה חתיכת דבר. בואי נעביר שקופית. הדבר הזה הגיע כל כך רחוק, אתם בטוח מכירים את זה, זה היור הנורא נורא מפורסם, זה קרטון אינטרנט כזה איקוני, honey are you coming to bed? I can't, this is important, what is it? Someone is wrong on the internet. והרעיון הזה של someone is wrong on the internet, אנחנו צריכים לתקן אותו, הוא הדחף שלפחות לפי המיתולוגיה של ויקיפדיה, הוא מה שדחף אותה קדימה, והצורך או האופן שבו מתקנים את הטעויות של האנשים, הוא גם מה שלימים יזכה את ויקיפדיה וייתן לה מעמד של אנציקלופדיה מכובדת, אבל בשלב הזה, זאת אומרת, בשלבים הראשונים, אני חושב שבאמת היה, לפחות ב-2005, היה באמת המון המון טעויות, זאת אומרת, היה המון דברים שאנשים כתבו, לא סתם ולא בזדון, אבל בשביל להתחיל תהליכים, כן? ואני חושב שהערך של ישו, לדוגמה, התחיל במשפט, Jesus is the son of God, זהו. אז, והצורך להתווכח עם זה ולתקן את זה ולהסביר למה לא היה אלוהים ויש אלוהים ולא היה לו ילד וכן היה לו ילד, הוא בעצם מה שמניע את ויקיפדיה קדימה. כן, אפשר להעביר שקופית הלאה. אוקיי, אז איך ויקיפדיה בעצם מתמודדת עם טעויות? זה על זה בעצם התזה שלי. ויקיפדיה בעצם אין לה בדיוק אפיסטמולוגיה, יש לה אפיסטמולוגיה שהיא גזרה לעצמה. מה הכוונה באפיסטמולוגיה? אפיסטמולוגיה בפילוסופיה הכוונה היא לתורת האמת, זאת אומרת, איך אנחנו יודעים את מה שאנחנו יודעים וכדומה. לויקיפדיה אין כל כך אפיסטמולוגיה, אבל יש לה, כי אין לויקיפדיה עיסוק בכלל באמת. לא יודע אם יש חוק כזה בעברית, אבל בויקיפדיה באנגלית יש ממש חוק שאומר, verifiability, not truth. But it's, or יש עוד מדיניות שאומר, the fact that it's true doesn't mean it's encyclopedic. ובכלל, הרעיון הזה שויקיפדיה לא עוסקת באמת, השאלת האמת איננה שאלה רלוונטית בויקיפדיה, אלא מה שרלוונטי היא שאלת העובדה. מה נחשב עובדה? והפילוסופיית האמת של ויקיפדיה היא בעצם פילוסופיה פרוצדורלית של תהליכים, של מה שאתם קוראים לו אולי דפי מדיניות, או דיונים, או דיוני חשיבות, או דיוני, כל מיני מנגנונים כאלה, שדרכם לאורך תהליך של 20 שנה בעצם נוצר מערכת אפיסטמולוגית בעיניי מפוארת, שהיא על תארת העובדות ובדיקת העובדות ובדיקת המקורות. מולכם מאחורה שם אתם יכולים לראות את הערכי notability, זה, זאת אומרת, כולכם מכירים, אני משער, שזה החוקים לפי, למי מקבל ערך ומי לא,
זה תת מדיניות של living biographies. אני לדוגמה עוד לא זכאי לערך, למרות שאני עיתונאי והולך לי בסדר, ולמרות שאני גם פרסמתי כמה מאמרים אקדמיים בחיי, לא עשיתי משהו מספיק חשוב שיזכה אותי, גם לא בעברית וגם לא באנגלית, בערך, לא בהיותי עיתונאי ולא בהיותי אקדמאי, ואני לא חושב שזה בגלל שאין מי שרוצה לכתוב עליי, אני חושב שזה בגלל שאני באמת לא עומד בקריטריונים, וזה סימן מצוין, אני אכן לא מספיק חשוב, וזה מאוד יפה. לא הפסעתי כלום. ייתכן. מצד ימין אתם יכולים לראות את מה שהוא הערך, זה לא בדיוק ערך מדיניות, זה אסיי, זה דיון, או מאמר פנימי של ויקיפדיה, שאני חושב שהוא אולי המאמר היפה והאינטליגנטי שהקהילה באנגלית יצרה. מדובר במסמך פילוסופי מדהים, שנקרא Why Wikipedia Cannot Claim That the Earth is Flat. עכשיו, למה שוויקיפדיה תטען שכדור הארץ הוא שטוח, זו שאלה מצוינת, אבל מי שקצת מבין בהיסטוריה, ובעיקר היסטוריה של המדע ופילוסופיה של המדע, יודע שזו שאלה בעצם מאוד חשובה, כי בעצם פעם אולי חשבו את זה. ולא רק שפעם אולי חשבו את זה, אולי יש היום אנשים עדיין שחושבים את זה, או במילים אחרות עדיין יש מקורות שאולי יכולים לתמוך בדבר כזה, לדוגמה, עיתון מקומי, עיתון אינטרנטי של חובבי ה-Flat Earth Theory, והשילוב על זה, על זה שיש מקורות מדעיים מעבר, או איזשהו דיון מדעי בעבר על זה, פלוס תיאוריות קונספירציות עכשוויות, הוא בעיה ענקית משהו ויקיפדיה, כי ויקיפדיה לא מתעסקת בשאלת האמת, מתעסקת רק בשאלת המקורות, ולכן הדיון המאוד יפה הזה שואל איך התמודד ויקיפד חכם, עם ויקיפד טיפש שמאמין שכדור הארץ הוא שטוח, ומופיע בו את הפסקה הבאה, בבקשה תפעיל את האפקט שלי, יש פה אפקט קולנועי, ואני אקריא לכם את זה בעברית, כן, צריך פה איזה קליק, איזה קליק. איפה? קליק, תעשי קליק, לא? יס, מצוין. מופיע בו הפסקה הזאת שזה פשוט בית ספר לפילוסופיה של המדע. אם ויקיפדיה הייתה קיימת במאה השישית, היא הייתה מדווחת את העמדה לפי הכדור הארץ הוא שטוח, והיא הייתה מדווחת את זה כעובדה ללא צייג. בהתאם לכך, אם בזמנו של גלילאו הייתה קיימת, היא הייתה מדווחת את העמדה שהשמש מסתובבת סביב כדור הארץ כעובדה, ואם גלילאו היה עורך ויקיפדיה, היו פוסלים את העריכות שלו כמחקר מקורי, שזה אחד משלושת הערכי מדיניות באנגלית שאסור, אסור original research. כמובן, אם יש עמדה פופולרית או בעלת ערך שכדור הארץ הוא שטוח, ויקיפדיה מדווחת את זה כעמדה, אבל היא לא מדווחת את זה כאמת. ויקיפדיה is inherently non-innovative reference work. ויקיפדיה היא במהותה לא יצירתית ורק מפנה. ויקיפדיה מדכאת יצירתיות ומחשבה חופשית, וזה דבר מצוין. או במילים אחרות, ויקיפדיה נצמדת למקורות, לא משנה מתי ואיך, זאת אומרת, בעצם המקורות הם ה... לא יודע, איך אני אגיד את זה, זאת אומרת, במקרה והם, זאת אומרת, הם סטנדרט הזהב של ויקיפדיה, וזה לא משנה ערך האמת שלהם, והמאמר הזה, אני מאוד, באופן כללי, אני צריכים לקרוא אותו, הוא נורא מעניין, כי הוא ממש מציע טכניקות לאיך מתמודדים עם אנשים שמנסים לזייף מקורות, או להטעות מקורות, או להציג מקורות בצורה לא מדויקת. גיטית, בואי תעבירי שקופית. אבל זה גם הדבר הזה מראה כמה ויקיפדיה בעצם חשופה למקורות, וגם מראה כמה בעצם מסובך העולם, הפנים. כן, אתם כותבים לי פה, אנחנו בסך הכל מצטים מה שאנשים אומרים, אז זה בסדר, אני מבין את זה, זה באמת העניין. עכשיו, זה במובן הזה ויקיפדיה היא לא ייחודית, כן? גם עיתונאות בעצם עושה את זה, נכון? זה בעצם מה שראינו בשקופית של הסיפור על איך הרגו לכאורה את ג'ימי ויילס, כן? כי בדיוק הזה שוויקיפדיה באמת נצמדת למקורות, מאפשר את זה שכל, זאת אומרת, בעצם אפשר לייצר הרבה, זאת אומרת, זה גורם להיות חשופה בצורה שדברים אחרים לא. כי נגיד, אני כעיתונאי בארץ, אני הרבה פחות חשוף להשחתה, אני אולי הרבה יותר חשוף להטיות, כן? זאת אומרת, יכול להיות שההטיות האישיות שלי משפיעות המון על הכתיבה שלי. אבל בסופו של דבר, אף אחד לא, זאת אומרת, אני צריך לראות משהו בעיניים שלי, אני צריך ללכת, לבדוק, זאת אומרת, זה הממד האישי הוא נורא נורא משמעותי, ואז אני מצטט מישהו כשאני שמעתי אותו. בויקיפדיה, הדבר הזה מייצר, אני חושב, הרבה בעיות בגלל מה שאני מכנה התפיסת האמת הפנימית הזאת, זאת אומרת, ה-self-deduced epistemology, זה שויקיפדיה יצרה לעצמה את החוקים ואת המנגנון. ואני רוצה להביא פה שתי דפי שתי אסייז, סותרות. אחד אומרת,
you don't need to sight that the sky is blue, והשנייה אומרת, you do need to sight that the sky is blue. עכשיו, השמאלית היא רק דעה, והימנית היא בעצם סוג של דף מדיניות, ולכן זה כאילו לא באמת כזה דוגמה טובה, כי זה כאילו, זה בסדר שיש שתי דפי מדיניות סותרים, אם אחד לא דף מדיניות. אבל אני בדקתי את זה במקרה לפני כמה שבועות, והמצב עכשיו השתנה. זאת אומרת, הטענה שלא צריך לתת הערת שוליים לטענה כאילו טריוויאלית, כמו שהשמיים הכחולים, בעצם נעלמה, אין קונצנזוס יותר, והיום שתי הדפי מדיניות האלה קיימים כבעצם אסייז מקבילים ומתחרים וסותרים. והדיון סביב השמיים הכחולים הוא דיון פילוסופי נורא מעניין, כי הוא בעצם שואל את השאלה באנציקלופדיה שתלויה במקורות, איזה טענה לא צריכה מקור? מהי עובדה כל כך טריוויאלית שלא צריך לספק עבור המקור? ואני חושב שאם תזכרו בדיון על גלילאו, זה מעורר את אותו שאלות, כי השאלה מה אנחנו תופסים כעובדה טריוויאלית, היא דבר שמשתנה כל הזמן. זאת אומרת, דוגמה, זה עובדה שמים עם H2O, זה לא תמיד הייתה עובדה. היה הרבה שנים זה לא היה עובדה, נגיד לפני שידענו את זה, כן? אז אני חושב שהשאלות האלה הן כן מעניינות, ואני מביא את השתי דפי מדיניות הסותרים האלה, בשביל להראות כמה זה מסובך הדיון הזה, וכמה הדיון הפנימי בוויקיפדיה, סביב סוגיית המקורות, היא דיון פילוסופי ועמוק. נגיד, יש דף דיון דומה לזה ששואל את השאלה, האם האפיפיור הוא קתולי? עכשיו, כמובן שהאפיפיור הוא קתולי, כן, הוא חייב להיות בשביל להיות האפיפיור, אבל השאלה זה, האם זה עובדה, זאת אומרת, זה, אם זה עובדה, בפילוסופיה היינו קוראים, זה טאוטולוגיה, זאת אומרת, זה כמו שכל הרווקים לא נשואים, זה פשוט משפט שהוא נכון תמיד, ואני חושב שהדבר הזה מראה את הרגישות הזה, אבל בו זמנית הוא גם מראה איך בוויקיפדיה, אם אתה יודע להשתמש בדפי מדיניות, אתה יכול בעצם להגן על עמדות סותרות. זאת אומרת, אם אני לא יודע שקיים אחד משתי הדפי מדיניות האלה, או האסייז האלה, ואחד מכם כן יודע, אז בעצם זה נותן לכם איזשהו פור, נקרא לזה, בתהליך הוויכוח בוויקיפדיה, בעיקר בוויקיפדיה באנגלית, איפה שהמטרה היא בניית קונצנזוס ואין כל כך הצבעות. בואו נעבור שקופית. עכשיו אני לא רוצה שיהיה לנו זמן לדבר. טוב, בסדר, אני עכשיו אעשה ממש זריז, כי אני רוצה שיהיה לנו זמן לדבר. אוקיי, הטענה שלי בגדול היא שיש שתי אירועים היסטוריים מאוד משמעותיים שיגרמו לוויקיפדיה להצליח לכבוש את לב העולם. אני לא חושב שוויקיפדיה השתפרה כל כך. אני חושב שוויקיפדיה פשוט פעם הייתה לא מספיק, לא היה במספיק פעילות ולא היה מספיק מודעות החשיבות שלה. אני לא חושב שהיא השתנתה באופן מהותי ב-15 שנה האחרונות. אני חושב שהסיבה שאנשים סומכים עליה היום היא משתי סיבות שונות לחלוטין, חיצוניות לוויקיפדיה. אחד הוא המחקר הזה מ-2005 של Nature, שבעצם ישבו בין בריטניקה ל-Nature. מי שלא מכיר את הסיפור הזה, זה סיפור פשוט מדהים. עשו מחקר, זה אפילו לא מחקר למען האמת, זה עיתונאי עם רקע במדע שעובד ב-Nature, בעצם בחר באקראי 40 ערכים מוויקיפדיה, מצא את המקבילה שלהם בבריטניקה, ושלח אותם לביקורת עמיתים, ל-peer review, וגילה שבאופן כללי הם די אותו דבר, בריטניקה פשוט השתוללו מהסיפור הזה, אתם יכולים לראות מצד שמאל את האשכרה, את המאמר ב-Nature, שימו לב את כל הבולדים האלה למעלה, כן? זאת אומרת, שימו לב איך יש שתי אפדייטים, גם שני מ-2006, אני חושב. בריטניקה ממש רבה איתם, וניסתה להפריך את המחקר, ובריטניקה ב-2006 נתנה, שהיא ענתה ל-Nature, היא נתנה כמה טענות על למה המחקר שמשווה בינה לבין ויקיפדיה הוא חרה. אבל טענה אחת היא נתנה שהיא בעיניי מדהימה, והיא מראה, והיא תחזק את הסיפור היותר גדול שאני רוצה לספר לכם. והיא זה שהיא בסופו של דבר אמרה לנייצ'ר, בנוסף לכל הבעיות הטכניות שהיה במחקר שלכם, אתם הבאתם מדענים שישפטו את הערכים האלה. המדענים האלה הם מומחים במדע, הם לא מומחים באנציקלופדיה. אנחנו בבריטניקה, אנחנו המומחים היחידים בעולם שיכולים להגיד מה נחשב אנציקלופדיה טובה, ואתם יודעים למה? כי אנחנו עושים את זה 200 שנה. ונייצ'ר, שהוא כתב עת מצוין למדע, הוא לא מבין שום דבר באנציקלופדיזם. זה דבר אחר לגמרי. ולכן, אתם כגוף מדעי בכלל לא ברי סמכה להכריע בשאלה מי אנציקלופדיה יותר טובה, ואז כמובן בריטניקה אמרו, אנחנו בדקנו את עצמנו, ולפי דעתנו אנחנו פשוט מצוינים פי אלף על ויקיפדיה, אז אתם יכולים להבין בערך כלל זה הלך. אבל למה זו דוגמה מדהימה? כי היום טענה כזאת לא מחזיקה מים. אם ב-2020 מישהו ישווה בין ערכים של ויקיפדיה לבריטניקה, ויגלו שוויקיפדיה יותר מעניינת או יותר מדויקת מבריטניקה, אני כעיתונאי לא חושב שאפילו הייתי כותב על זה, כי אף אחד לא קורא היום את בריטניקה. לבריטניקה אין שום סטטוס בחברה שלי.
היא לא האנציקלופדיסט, היא לא האנציקלופדיזם שלי. ויקיפדיה נהפכה להיות האנציקלופדיזם שלי. ואני חושב שקפיצה, תהליך מאוד משמעות, תהליך, מדרגה בדרך לשם, היה בדיוק הפייפר הזה. ובאמת אנחנו רואים לאורך השנים איך תהליך מקביל שקרה הוא בעצם שחיקת מעמד העיתונות. זאת אומרת, אנחנו רואים פה מצד ימין מחקר לא משמעותי, אבל איזשהו סקר שנעשה באנגליה, שגילה שרוב רוב הבריטים יותר סומכים על ויקיפדיה ועל ויקיפדים בפרט מאשר על עיתונאות, וזה מחקר מ-2014, זאת אומרת, זה בעצם 10 שנים אחרי נייצ'ר, ואני לא חושב שקרה משהו כל כך משמעותי מבחינת ויקיפדיה ב10 שנים האלה, זאת אומרת, היא גדלה, היא השתפרה, נוצרו עוד חוקים, הצטרפו עוד אנשים, אבל השתיק נשאר אותו שתיק, כן? מה שהשתנה זה משהו אחר. בואי נעביר שקופית. מה שהשתנה, טוב, זה אני לא אדבר על המחקר שלי, מה שהשתנה, נדבר רק על התמונה מצד שמאל. תראה, אבל בעצם תעבירי עוד שקופית שנייה. לא, סורי, תעבירי אחד אחורה, זה נהיה לא דבר טוב. מה שבעצם השתנה זה השיח התקשורתי והשיח הפוליטי סביב התקשורת. מצד שמאל אתם יכולים לראות את סטיב בנון, בעבר יועצו של טראמפ, שהפעיל במשך שנים את האתר ברייטברט, בעצם אתר מאוד ימני, אתר גם מאוד מעניין במובנים, אבל אתר שכל שם בהפצת פייק ניוז, והטענה שלי היא שבעצם עלייה של אתרים כאלה, שגרמו לפוקס ניוז לראות כמו דף לחבר, ועלייה של אנשים כמו בנון באופן כללי, ואנשים כמו טראמפ שבעצם תקפו את התקשורת הממסדית, שחקו את מעמדה לרמה כזאת, וויקיפדיה בעצם צמחה מתוך השדה קטל הזה כגורם יחסית יציב. אני כן רוצה להתעכב, אפשר לעבור שקופית, אני רוצה להתעכב שנייה על הסיפור שלי על המחנה ההשמדה ורשה, כי הוא סיפור נורא מעניין. הוא מראה איך בעצם, הסיפור שם היה שבעצם הייתה תיאוריית קונספירציה בקרב הימין הפולני, שהיה מחנה ההשמדה במרכז ורשה. התיאוריית קונספירציה הזאת הופרכה לגמרי, לא היה מחנה ההשמדה במרכז ורשה, היה לגמרי מחנה ריכוז במרכז ורשה, אבל לא היה מחנה ההשמדה. ובעזרת קבוצת פולנים, אורחים פולנים, בעיקר גולים, התיאוריה הזאת הייתה קיימת בויקיפדיה במשך 15 שנה. חשוב לציין שבכל הפעמים שהיא הייתה קיימת, היא הייתה מסומכת היטב, כן? זאת אומרת, היא לא הייתה קיימת כי לא היה מקורות, היה שפע של מקורות. אבל המקורות שהיו שם, היו מקורות של מוסדות תקשורת מאוד מאוד ימנים בפולין, ובעיקר מוסדות מדינים. של המדינה, נגיד היד ושם הפולני לשם הדיון, שבעצם השתלטו עליו השלטון הימני הרוויזיוניסטי, שבעצם משכתב את ההיסטוריה בצורה רשמית, זאת אומרת, יש להם מפלגת שלטון בפולין ממש במצע שלה, חלק שלם על ההיסטוריה ועל שכתוב ההיסטוריה, ובעצם אני מביא את זה כדוגמה להראות על זה שוויקיפדיה היא כן עדיין חשופה. כי אני רוצה לספר לכם עכשיו למה ויקיפדיה היא נפלאה בעידן של טראמפ, אבל אני מביא את הסיפור הזה גם להראות שהיא כן חשופה. זאת אומרת, בעצם בגלל שיש עכשיו גם כוחות ממסדיים שמייצרים הערות שוליים, ועסוקים בשכתוב היסטוריה לדוגמה, אז מול זה ויקיפדיה לא יתמודד לצערי בכלל. בואו אפשר לעבור שקופית. ונעבור עוד שקופית. זה, אתם לא, אני לא צריך לספר לכם איך עובדים, איך עושים מחקר בתוך ויקיפדיה. אוקיי. עוד דבר שוויקיפדיה היא לא טובה בו, ואני חושב שזה דבר נורא נורא משמעותי שצריך לדבר עליו, נקרא לזה הבדלים בין שפות. ואני לא חושב שיש בעיה עם זה שכל קהילה היא אוטונומית, אבל אני חושב שאנחנו, אם שנייה נצא מהפרספקטיבה של ויקיפדיה כקהילה, ונתייחס לויקיפדיה כמשאב ציבורי, אז אנחנו יכולים להבין שיש איזשהו מימד בעייתי בזה שכל קהילת שפה בעצם זוכה לאוטונומיית אמת משל עצמה. עכשיו, ייתכן מאוד, ואני רוצה להיות מאוד גלוי לגבי זה, ייתכן מאוד שזה עדיף פי אלף ממה שהיה פעם. אני לא מנסה להגיד שבזה ויקיפדיה היא שונה מנגיד אנציקלופדיות של פעם, כן? האנציקלופדיה העברית היא מאוד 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 ציונית, והאנציקלופדיה האמריקאית היא מאוד מאוד פרו-אמריקאית, זאת אומרת, זה ברור שכל אנציקלופדיה לאומית אי פעם שיקפה את הדבר הזה, אני חושב שפשוט ויקיפדיה זה מקבל את הצורה טיפה יותר אלימה ווולגרית, בגלל שבעצם יש מקורות בשפות שונות, ובעצם יש את האוטונומיות ידע האלה. בואו נעבור הלאה.
זה המכלול, זה עוד דוגמה על איך המודל הוויקיפדי בעצם יכול לשמש מטרות, נקרא לזה לא וויקיפדיות, יכול להיות מפוצל ולראות איך נגיד האוכלוסייה החרדית בישראל יכולה לקחת את התכנים האלה וגם לשכתב אותם. שוב, זה הכל דוגמאות לאיך, לאיך בתוך המערכת המאוד מאוד טובה הזאת של וויקיפדיה אפשר גם לעשות דברים שהם נקרא לזה יותר ביטוי לפוסט-מודרניזם או תקיפה של האמת, אפשר להתקדם עם השקופיות, שלא נבזבז עוד הרבה זמן. כן, ועכשיו הגענו לרגע האמת שלנו. בגדול הטענה שלי היא שהשיפט היה מבוש לטראמפ. בגדול השקרים הלבנים של בוש נראו קצת מסוכנים ומטרידים אי שם בשנות ה-2000, אבל במעבר לאובמה ובסופו של דבר לטראמפ, בעצם הכוח של השלטון ויכולתו לייצר מקורות ולתקוף מוסדות אמת יהיה לרמה שמה שסטיב קולבר קרא לו truthiness, כן, שסטיבן קולבר התחיל את התוכנית שלו ב-2005, המילה שהוא השיק את התוכנית שלו הייתה truthiness. הוא הגדיר truthiness לא כאמת האמיתית, אלא כאמת שאנחנו רוצים שתהיה קיימת. והוא אמר שזה, והוא בעצם הציג שם איזושהי בדיחה על זה שהוא מביא, שוויקיפדיה בעצם מאפשרת להביא את הדמוקרטיה לאמת. כי אם אנחנו לא רוצים להאמין שלג'ורג' וושינגטון היה עבדים, אין בעיה, פשוט נתגייס, נייצר רוב ונשנה את זה. והדברים האלה נראו נורא מצחיקים או בעייתיים ב-2005, כשטראמפ בבית הלבן ויש שקרים נוסח, האירוע, איך זה נקרא, ההשבעה שלי היה הכי גדול עבר, טענה פשוט כמותנית שניתן להפריך אותה בקלות, כשזה הופך להיות מוקד הדיון הציבורי, ואתה מבין שבאמת יש מתקפה על אמת ועל עובדות במובן הטריוויאלי ביותר, אז פתאום המודל של ויקיפדיה נראה מצוין. עכשיו אנחנו נדפדף בצורה זריזה על שקופיות, בשביל להגיע לשתי שקופיות חשובות, וזהו, אז רק תהיה עם האצבע על הזה ואני אגיד לך להעביר. אוקיי, דוגמה אחת. ב-2017-18 הדיילי ביסט חשפו איך התמונה הזו, התמונה של מריה בוטינה, בעצם גרם לזה שוויקיפדים יבינו שהיא עורכת את ויקיפדיה. ובעצם התהליכי fact-checking הבסיסיים ביותר של ויקיפדיה טובים לא רק בשביל למצוא דיסאינפורמציה, אלא הם גם ממש טובים בשביל למצוא מרגלים. פה בסיפור הזה, סיפור מדהים, היא הלתה בעצם תמונה שלה לתוך הערך של עצמה, כי היא רצה תמונה אחרת שם, שאלו אותה מאיפה יש לך את הזכויות יוצרים, ואז היא אמרה, זה איזה מחקר שאני עובדת עליו, ואז דרך המטה דאטה הצליחו להבין שזה בעצם היא, ופשוט במקרה קלאסי, קלאסי, קלאסי של וויקי קומנס מנסים לברר זכויות יוצרים, נחשף ה-IP של מריה בוטינה, נחשף שהיא בעצם עורכת את הערך ויקיפדיה של עצמה, וממש דוחפת דיסאינפורמציה רוסית, וממש מוחקת עקבות של פעילות ביון הרוסית, בוויקיפדיה, וזה נחשף רק בגלל תהליכי וויקיפדיה. אז כן, להעביר שקופית, דוגמה על איך התהליכים של וויקיפדיה מגנים עליה, ואז ככה מגיע לו הקורונה ויירס, הקורונה, מי שיודע, במקביל לזה שהיה פנדמיק, מה שנקרא, שיש את המגפה, גם הוכריזו על אינפודמיק, שזה אומר מגפת דיסאינפורמציה, שיש לה בעצם השלכות על בריאות הציבור. זאת אומרת, הטענה של ארגון הבריאות הבינלאומי ושל האום הייתה של הדיסאינפורמציה בהקשר של קורונה יש מה סכנות אמיתיות, וכל זה בעצם פוגש אותנו בעולם שיש לו גם מגמות מאוד אנטי נגד מדע, כן, אפשר להביא? וזה בעצם הוביל, בעצם, אני אספר לכם קצת המחקר שעשיתי על קורונה עכשיו, אבל אני מביא פה שתי כותרות מהניו יורק טיימס להראות איך פתאום הצורך במדע סביב קורונה דחף את המדע לכותרות. זאת אומרת, שתי כתבות מהניו יורק טיימס על איך, על איך בעצם יש תרבות שלמה של פריפרינטים, כן? מאמרים שעוד לא עברו שיפוט אקדמי שעולים לאינטרנט ומקבלים סיקור בתקשורת, כן? אנשים מתים לקרוא על קורונה, כן? פתאום אחרי שנים שהתקשורת מסיתה נגד מדע, או שיש הרבה הסתה נגד המדע, סביב איכות הסביבה, פתאום עם הקורונה כולם רוצים מידע מדעי, ופתאום יש גם בכלל דיון על איך הציבור יכול לקרוא מידע מדעי, מתי יודעים, הוא טוב או לא טוב, אפשר לעבור הלאה. ובכלל יש וויקיפדיה בעצם ככה מטפסת לה בכותרות, כי בעצם מתחילים להבין שכל האינטרנט מוצף במידע לא אמיתי לגבי קורונה ובאופן כללי, אפשר להתקדם. וויקיפדיה בעצם, עוד אחד, סורי. מעולה. וויקיפדיה בעצם מתחילה בגדול לעלות באש סביב הקורונה, אתם יכולים לראות פה את הגדילה של הטראפיק לערך,
קורונה וירוס פנדמיק, זאת אומרת, זה עוד בשלב מאוד מוקדם שזה, אפשר לעבור הלאה. זה באמצע מרץ, אתם יכולים לראות. ויקיפדיה באופן כללי מתחילה להופיע גם בכותרות. זה כתבה שנועם כהן כתב לוויירד, חודש אחרי שאני כתבתי כתבה בגדול מאוד דומה לוויירד הבריטית. אז גם ויקיפדיה הייתה בכותרות. מצד ימין אתם יכולים לראות מה שנקרא citizen scientists, זאת אומרת, מדענים חובבנים או מדענים מובטלים שיושבים בבית בגלל הקורונה, ובעצם לוקחים מידע מוויקיפדיה, כן, משתמשים בטייבלס וויקי דאטה בשביל לחשב את הקרב, ובעצם המון מידע שיש באינטרנט, גם שבא מאנשים לגיטימיים, בעצם מקורו בוויקיפדיה, כן, אפשר להמשיך לשקופית. וזה הוביל אותי ושתי מדענים נוספים, ושתי מדענים לעשות מחקר על וויקיפדיה וקורונה, ואני רוצה להציג לכם ממש במשפט עכשיו את הממצאים שלנו, כי הם מוכיחים ומתחברים בדיוק למה שדיברתי מקודם, אפשר להעביר שקופית. אנחנו התמקדנו רק במקורות של, כן, להעביר, עוד להעביר, התמקדנו אך ורק במקורות של וויקיפדיה. אתם יכולים לראות פה, זה מצד שמאל, זה גדילת הערכים בסך הכל, אפשר לראות שעם מגפת הקורונה, כל הערכים שקשורים לווירוס הקורונה וירוס באופן כללי פשוט התפוצצו, כרגע אנחנו מדברים על מעל 4,000 ערכים כבר. מצד ימין, אתם יכולים לראות ברייקדאון של כל המקורות. אז רוב המקורות של כל ה-3,500 ערכים האלה היו מאתרי היו ווב, או אתרי חדשות, אבל שימו לב, גם היה journals ובוקס. עכשיו בואו נעבור הלאה לשקופית הבאה, כי זה מה שמעניין, זאת אומרת, שרואים את הגדילה של תחום הקורונה לאורך זמן, אפשר לראות, זה כל הערכים של הקורונה לאורך זמן. אז אתם יכולים לראות, סימנתי פה כמה, לא רואים המון, אבל אפשר לראות שזה ערכים נורא נורא מדעיים. בעצם כל המידע שהיה קיים על קורונה מלפני פרוץ המשבר, מלפני 2019, היה בגדול כמעט אך ורק ערכים שנושאים מדעיים. והדבר הזה הניח את הקרקע לבעצם כל הערכים האחרים של קורונה שיבואו בהמשך. והדבר הזה השתקף בצורה מאוד יפה בערכים, במקורות. אז בואו נעבור עוד שקופית אחת. עוד שקופית אחת. עוד אחת, סורי, התמקדתי פה יותר מדי, עוד. אני לא אכנס להכל, עוד אחד, מעולה. אז פה אתם יכולים לראות מי אשכרה צוטט. פה מצד ימין, לא רואים את זה הכי טוב, אפשר לראות איזה גופי תקשורת צוטטו. אפשר לראות רויטרס, אפשר לראות BBC, אפשר לראות פה טיפה למטה, יש את ההוא, יש פה, אני רואה גם את האום, גם את ה-Gov.UK, גם CNN, או במילים אחרות, רוב המקורות שנכנסים לקטגוריה הראשונה של ווב, אלה שייבו 50% מכל המקורות של כל ערכי הקורונה, היו לא סתם גופי תקשורת, אלא גופי תקשורת לגיטימיים ומאוד מאוד נחשבים. עכשיו בואו נעבור על עוד שקופית. בהקשר של כתבי עת מדעיים, זה היה אפילו יותר מורגש. שימו לב מה הכתבי עת הכי מצוטטים בוויקיפדיה, בערכים של הקורונה. The Lancet, Nature, Science, New England Journal of Medicine, Journal of Virology, ומתחת שתיים למטה, British Medical Journal. מי שלא בקיא בענייני כתבי עת, אלה לא כתבי עת טובים. אלה הכתבי עת הכי טובים, ללא שום השוואה, ללא שום תחרות בתחום הרפואה. The Lancet ו-The New England Journal of Medicine, לכל אחד מהם יש אימפקט פקטור, לפי דעתי של מעל 50, כאשר אימפקט פקטור ממוצע הוא בדרך כלל 1 או 2, כן? זאת אומרת, זה כתבי עת ששולטים בתחומים שלהם, וקובעים את סדר היום. עכשיו, העובדה שאלה המקורות שנכנסו לוויקיפדיה, אלה המקורות המדעיים, העובדה שכמו שראינו, המקורות הפופולריים היו מקורות מגופים כמו CNN וכדומה, או רויטרס ו-AP ו-BBC וההוא, זה לא סתם איזה בייס שיש לוויקיפדיה לטובת מקורות נחשבים. זה בייס ריכוזי, שהפרויקט, וויקי פרויקט מדיסין, והקבוצה, הפרויקט הספציפי של קורונה, שקם סביב הקורונה, בעצם המליצו על אלה כמקורות. ואני מביא את זה כדוגמה, כי עכשיו אני רוצה שנזכר בבריטניקה, ונזכר בנייצ'ר. ואפשר לראות פה בעצם סגירת מעגל. כן? זאת אומרת, אם נייצ'ר והעולם המדעי התחיל להתעניין בוויקיפדיה, יש שם ב-2005, ואז בעקבותו גם קצת התקשורת הממסדית, היום, 15 שנה אחרי זה, אנחנו רואים את ויקיפדיה בעצם מפנה בחזרה אליהם את הסמכות. וויקיפדיה בעצם, הסיבה שוויקיפדיה כל כך טובה בלהתמודד עם דיסאינפורמציה, ומה שמכונה פייק ניוז, זה בגלל שהיא בעצם מבוססת ומשחזרת את כל ההטיות של הממסד המדעי.
הצבאי והממסד התקשורתי. עכשיו, יכול להיות, אני לא אומר שזה דבר טוב או דבר רע, אני פשוט משקף את זה כאיזה מציאות, כי זה מציאות מפתיעה, ביחס לזה שב-2005 כולם חשבו שוויקיפדיה דווקא, נקרא לזה, תחתור תחת המקום של עיתונאות, ותחתור תחת מוסדות האמת, והרבה מובנים היא גם עשתה את זה. תעשי קליק עוד אחד, כי יש פה משהו מעניין בתוך כל ההערות שוליים האלה. שימו לב אפשר לחזור אחד אחורה? כן. אז שימו לב למה החץ הזה מפנה. החץ הזה מפנה לאתר בשם ביו-ארכייב. מי שלא מכיר, ביו-ארכייב זה האתר של הפריפרינטים. זה בעצם מחקרים מדעיים שלא עברו שיפוט. ויקיפדיה לא ציטטה, זאת אומרת, היו פריפרינטים בתוך המאגר של הקורונה. זאת אומרת, כן ציטטו פריפרינטים. אבל עשינו השוואה, אין לי את השקופית הזאת פה, אבל עשינו השוואה, וגילינו שביחס לממוצע הכללי של ויקיפדיה, בקורונה היה פחות פריפרינטים. במילים אחרות, למרות שהייתה והיה התפוצצות באינטרנט של מחקרים חדשים על קורונה, ויקיפדיה לא ציטטה אותם. והסיבה שהיא לא ציטטה אותם זה כי הם לא עמדו בסטנדרט לא של ויקיפדיה, אלא בסטנדרט של הקהילה המדעית. בעצם בזה שויקיפדיה שחזרה את הבייס של הקהילה המדעית לטובת peer review, היא בעצם הצליחה לשמור את עצמה, וחשוב להבין את זה. בהקשר של קורונה, ויקיפדיה הייתה אמינה ועקבית יותר מהניו יורק טיימס וכל עיתון אחר, כי היא באופן כללי פשוט לא קיבלה שום מקור שהוא לא the top of the top of the top. תעבירי שקופית. זה הטאסק פורס, אפשר לראות איך הם עבדו, ככה הם הציגו מקורות. עוד שקופית אחת, ואז אני אגיע לסיום. כן, אז גם זה אפשר לראות, אפשר להעביר שקופית, גם זה ערך נעול כמובן, זה דוגמה לערך מדעי שהיה קיים מזמן וננעל בגלל שטראמפ דיבר עליו. כן, בואו נעשה את הקונקלוז'נס, מעולה. תעלי לי את כולם, תעלי כבר את כולם אני אדבר. אחד, מבחינה מחקרית ועיתונאית, ויקיפדיה היא נורא נורא מעניינת ושווה לחקור אותה. יש המון אנשים שחוקרים ויקיפדיה, צריך עוד עיתונאים שיכתבו את זה. בכלל, צריך אנשים שיעשו את זה בשביל שזה יקרה, צריך את העזרה שלכם, ואנחנו נגיע לשם. אבל אני רוצה להגיד משהו באופן כללי על למה שווה לחקור את ויקיפדיה, ולמה חשוב לדברר את ויקיפדיה החוצה, לא סתם כי אתם עושים עבודה טובה. בגלל שויקיפדיה בעצם מציגה היום את המודל היחיד הבר קיימה שאנחנו מכירים בעולם להתמודדות עם דיסאינפורמציה בפלטפורמות פתוחות. היכולת של הויקיפדיה להפעיל פתרון ריכוזי במערכת מבוזרת, הוא דבר לא טריוויאלי. זה שכל האנשים יכולים לערוך את ויקיפדיה, אבל יש קצת חוקים מסוימים יותר נוקשים על קורונה, והחוקים האלה מאפשרים לאכוף תפיסת עולם שמבדה שיש רק מקורות מצוינים, והדבר הזה לא מחייב, נגיד, לזכור חדר שלם של content moderators, של אורחי טוקבק, כמו שפייסבוק ניסו לעשות במשך שנים, או להפעיל טכנולוגיית אלגוריתמים, הוא דבר ממש לא טריוויאלי. זאת אומרת, ויקיפדיה יכולה לעשות עבודה יותר טובה מרשתות חברויות, היא יכולה לעשות עבודה יותר טובה מהמדיה, והיא יכולה לעשות עבודה יותר טובה אפילו מהמדיה המדעית באופן הזה. ולכן זה נורא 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 חשוב להבין את זה שוויקיפדיה מציעה מודל להתמודדות עם דיסאינפורמציה על ידי מתנדבים, ואנחנו צריכים ללמוד את המודל הזה. איך מגיעים לשלב שבו הציבור יודע על זה, לומדים על זה וחוקרים את זה? אני כתבתי בספר, ביחד עם סטיבן הריסון, לספר של MIT, כתבנו מאמר מאוד ארוך שסוקר את היחסי התקשורת, יחסי התקשורת עם ויקיפדיה. שם המלצנו ל-WMF, לקרן ויקימדיה, ואני ממליץ את זה גם לנציגות המקומית של העמותה המקומית. תמצאו אנשי יח"צ, תלמדו לעבוד עם עיתונאים, זה דבר נורא נורא חשוב. ויקיפדיה היא חשובה בצורה יוצאת דופן, וזה שאין מישהו לדבר איתו, זה שעיתונאי כמוני לא יכול לפנות לדובר, זה טרגדיה. דבר שני שעשינו, זה פרסמנו בקולומביה ג'ורנליזם ריוויו, טקסט לעיתונאים, שאומר, עיתונאים, תפסיקו לעשות כותרות סתומות על ויקיפדיה, תפסיקו להגיד שוויקיפדיה החליטה את זה, ויקיפדיה החליטה את זה. ויקיפדיה לא החליטה כלום, יש קהילה, יש קונצנזוס, היא משתנה, זה זז, אנחנו צריכים, יש לנו אחריות, כמו שאנחנו מסקרים את הכנסת, יש לנו אחריות לסקר גם את ויקיפדיה. ועכשיו אני מגיע אליכם. וזה מה שמתפרסם מחר בסיינפוסט, בעיתון של ויקיפדיה באנגלית. גם ויקיפדים צריכים לעשות יותר. חלקכם מכירים אותי, והסיבה שאתם מכירים אותי זה כי פניתי אליכם, או ניסיתי לפנות אליכם. כי אני רציתי במשך הרבה שנים לבנות לעצמי מערכת של מקורות בתוך ויקיפדיה. כמו שלעיתונאים יש מקורות בצבא ובפוליטיקה, אני רוצה מקורות בויקיפדיה, כי אני חושב שזו זירה חשובה. ואכן הרבה אנשים עוזרו לי, אבל גם הרבה אנשים לא עזרו לי. והרבה אנשים עד היום חושבים שאין שום סיבה שעיתונאים יכתבו על ויקיפדיה. אם בן אדם מוצא טעות או בעיה בויקיפדיה, הדבר הנכון לעשות היא לא לכתוב על זה סיפור, אלא לתקן את זה בעצמו. עכשיו זה קצת נכון, אבל חשוב לי להגיד לכם שהתפקיד של ויקיפדיה הוא גדול ממכם. הוא גדול מסך
הקשרים הקהילתיים וחברתיים ורגשיים שלכם יש כלפי הפרויקט, או כלפי אחד כלפי השני. ולכן, חשוב להתחיל להתייחס לויקיפדיה כזירה שצריכה סיקור תקשורתי ויחס כמו הצבא או כמו הכנסת, ושזה יקרה, צריך שכולם יעשו עבודה יותר טובה. גם העמותה, גם אנשים כמוני, ואני רחוק מלהיות מושלם, אבל גם אתם, אתם צריכים לא לפחות לבוא לדבר עם עיתונאים, אתם צריכים להיות סבלנים כלפי העיתונאים, אתם צריכים להיות בכל כלי סבלנים כלפי אלה שלא מבינים שום דבר באיך עובד ויקיפדיה, כי ויקיפדיה היא מסובכת בצורה יוצאת דופן, ומי שלא מתעסק עם זה לא יכול לדעת. זה היה סוף ההרצאה שלי, אין לי שום בעיה בגלל שהיה לנו עיכובים, שנתעכב עכשיו עוד פה ונעשה כמה שאלות, כי אני מאוד אשמח לדבר עם כולכם, ואני עכשיו אחזיר את הוידאו שלי. כולם כותבים לי תודה, זה נחמד. שאלות? אני לא צריך תודה, זה בסדר. אני בא בכיף, אני כותב עליכם כל הזמן, זה המינימום שאני יכול לעשות זה לבוא. יש שאלות? כן, אני רציתי לשאול, להעביר את הדברים, מסר שאני הבנתי, ואני אשמח אם תאשר את זה, זה שבמידה מסוימת ויקיפדיה היום, בתוך אקלים של התקפה נגד המדע, בשם תיאוריות קונספירציה או בשם פוליטיקלי קורקט, אז במידה מסוימת ויקיפדיה היא מין מבצר כמעט אחרון של מחויבות ציבורית לערכים של מדע? כן, זו הטענה שלי בתזה ובאופן כללי, אני חושב שאני בקשר עם קצת חוקרים מהמכון לביטחון לאומי, האמת שגם בישראל וגם באמריקה, גם מ-RAND וגם מה-NSS, ויש בשיח סביב אמת שיח של מה שנקרא Truth Decay, ויש טענה שהאמת בעצם אנחנו כחברה מתקרבים ומתרחקים מהיחס שלנו לאמת הוא במין מטוטלת כזאת. והיינו עכשיו בתקופה של התנגדות מאוד גדולה לאמת, ובעקבות טראמפ ובעקבות הקורונה יש מחקר כבר שטוען שבעצם התחלנו עכשיו איזושהי חזרה. וויקיפדיה משקפת עמדה של מה שבשיח הפילוסופי העכשווי נקרא נאו-נאורות, נאורות מחודשת. מודרניזם, לא אפשר גם לקרוא לזה? לא, אני מכיר, שהמונח המכיר הוא נאו-אנלייטנמנט. זה חזרה כמעט קיצונית לערכי הנאורות. אני חושב שהיתרונות של זה הם בדיוק כמו שאתה אומר, זאת אומרת, היתרונות של זה היא שזה מגן על פני ויקיפדיה מבין מתמורות של מצד אחד גם קצת ה-identity politics ו-PC, למרות שפחות ופחות עם הזמן. אבל מצד שני זה כן מאוד מאוד טוב להגן על ויקיפדיה מול מה שנקרא דיסאינפורמציה. זאת אומרת, התופעה הזאת שבאינטרנט כל הלינקים נראים אותו דבר, וויקיפדיה התמודדו עם זה בצורה שבשום מקום אחר לא הצליחו. זאת אומרת, בטוויטר לא יכולים להתמודד עם זה שכל לינק נראה אותו דבר. זאת אומרת, אין הבדל בין לינק לאתר של יד ושם, לבין לינק לכתב עת, לבין הארץ, לבין קפה דה מרקר. בסוף הכל זה לינקים, נכון? בגלל זה שהיה את הסיפור עם הנטר ביידן, מה ניסו לעשות? ניסו להרוג את הלינק. זה כל כך מטומטם, זה ממש, זאת אומרת, זה פיגור, זה כמעט כאילו האנשים שהמציאו את האינטרנט לא מבינים בעצמם איך האינטרנט עובד. וויקיפדיה באה עם גישה מאוד אחרת, שהיא בעצם אומרת, נבדוק את המקורות ונייצר היררכיה של מקורות, ונחליט שיש מקורות שהם יותר טובים מאחרים. הערכים שמנחים את ההיררכיה הזאת, הם ערכים נורא שמרנים. צריך להגיד את זה, ויקיפדיה, כל מיני אנשים נורא צוחים עליי. אני חושב שויקיפדיה הוא פרויקט שמרני בצורה יוצאת דופן. אתם מעדיפים מקורות של כתבי עת. אתה לא הראשון שאומר את זה, אגב. נכון, לא, לא, ברור, ברור. כבר נאמר לפני 10 שנים כבר. בטח, בטח. ויקיפדיה מבחינת התפיסת האמת שלה היא סופר שמרנית, היא משחזרה את כל הבייסים, בגלל זה תמיד נורא מצחיק אותי, שואלים אותי בהרצאות, איך יכול להיות שויקיפדיה היא פתוחה ויש לה הטיה מגדרית? אני אומר, מה זאת אומרת? כי היא מבוססת על מקורות שיש להם הטיה מגדרית. זאת אומרת, ויקיפדיה לא באה וטרפה את הקלפים מבחינת הסדר הישן של העולם. ההפך, מה שמרשים בויקיפדיה זה שבצורה פתוחה ומבוזרת, היא צריכה בעצם לשחזר לבדה את כל ההטיות שהיו. זאת אומרת, פעם היה צריך שבן ציון נתניהו יחליט לבד מה נכנס לויקיפדיה. פה זה קולקטיב עשה את זה. אבל אתה מכיר את הסיפור של מקמנד וכל זה? זה כבר סיפור ישן. זה מחקר של הדר פורד, שהיא בדיוק... כן. אני לא יודע אם היא בדיוק יצאה נגד, אבל אני כבר ישבתי איתה ועם עוד כל מיני, באיזשהו קונפרנס כזה, של חוקרי ויקיפדיה לפני, לדעתי, כבר יותר מ10 שנים, 11 שנים. והם באמת אמרו שם שוויקיפדיה זה פרויקט, הם קראו לזה מודרניסטי, זה בעצם חזרה למודרניזם הקלאסי. כן, כן. אבל דווקא הביקורת שם הייתה על זה שהרעיון של ויקיפדיה זה לאסוף את כל הידע האנושי, והמון המון ידע אנושי is left out, נשאר מחוץ למערכת. למשל, הסיפור של הדמות הבדיונית הזאת מקמנדה בקניה,
שמה לעשות, הקנייתים לא מחוברים כל כך לכלי התקשורת במערב, ואולי היום יותר, אז עוד לא מספיק, ואז יש לך פיסת מידע מאוד חשובה. אתה מדבר על הדיון של המטיר, אתה בעצם מדבר על, על הדיון של המקורות. כן, כן. השאלה זה האם נגיד oral history ואודיו history וכל מיני דברים או כאלה. או אפילו האם נכון? כתב עת בקניה הוא באותה מידה של מהימנות כמו, נכון, לא יודע, נכון. כתב עת בארצות הברית. זה, אני, אני, זה הרקע שאני מרצה איתו, זה המפה של מאיפה עורכים את ויקיפדיה בעולם. כן. זאת אומרת, זה, במובן הזה אני כן מקבל את זה שיש geographical basis, bias, אני פשוט חושב שבמובן הזה ויקיפדיה היא עדיין הרבה יותר טובה מהאנציקלופדיה העברית, או מאנציקלופדיה אחרות, ואני חושב שבמובן הזה ויקיפדיה נורא נורא, זאת אומרת, כן הרחבנו את הפול הזה בצורה נורא נורא משמעותית, אני חושב שהמקומות שזה נהיה מאוד בעייתי, זה באמת זה שנגיד הסיפור שלי עם פולין, זאת אומרת, אני חושב שוויקיפדיה מאוד טובה בלהתמודד עם דיסאינפורמציה, וויקיפדיה מאוד רעה, סלש, לא מסוגלת להתמודד בשום צורה, עם האנשים שפועלים לא בגוד פייף, אבל מציגים את עצמם כאילו הם כן פועלים בגוד פייף. זאת אומרת, הבדיחה הזאת נכון, של וויקיפדיה כן. על זה שיש קבלים או שיש לובים, אני לא יודע מה, זאת אומרת, אני לא יודע לגבי עברית, אבל אני משוכנע, ואני לא בן אדם קונספירטיבי, שיש באנגלית כמה וכמה לוביסטים או קבוצות לוביסטים שפועלים בצורה מסונכנת ומאבטים בצורה גורפת תחומי ידע שאנחנו בכלל לא יודעים שקיימים, כן? זאת אומרת, יכול להיות שזה תעשיית הסיגריות, יכול להיות שזה תעשיית הנשק, יכול להיות שזה אנטישמים, יכול להיות שזה פרו-פלסטינים, יכול להיות שזה אנטי-פלסטינים, אני לא יודע, אני באמת לא יודע. אבל המודל של ויקיפדיה הוא נורא נורא טוב בדיוק למה שהראיתי, ולדברים אחרים לא. ואם יש, נגיד, אני, זה הסיפור של פולין, כן? זאת אומרת, אם היד ושם הפולנים משתלטים עליו לאומנים, פשיסטים, שמכתבים את ההיסטוריה ומייצרים מקורות שנראים כמו מקורות של יד ושם, אין לוויקיפדיה שום יכולת בעולם להתמודד עם זה. שום יכולת, וגם לעולם לא יהיה לה. כי אז צריך הכרעת אמת. צריך שג'ימי ווילס יבוא ויגיד, נונסנס. ובסוף מה שקרה... אבל יש לנו מנגנון כזה. איזה מנגנון? כלומר, לפחות בוויקיפדיה העברית, כפי שאני מבין, בסופו של דבר בוררויות, כל הדברים האלה, בסוף, בסוף, אנחנו בנינו לעצמנו איזה היררכיה, שיש עורכים ותיקים שאנחנו סומכים עליהם שהם ייתנו את ההכרעה הזאת, אז אנחנו ממנים אותם. מה קורה עם עורכים ותיקים? אז אני חייב לאתגר אותך, כי אני ממש עמוק בדבר הזה, ואני גם חושב שזה דבר מהותי. בוא לא נבלבל בין זה שלכם יש מוסדות קהילתיים שמקנים לכם ודאות קהילתית, נגיד, אני גם סומך על דוד שי, אני גם סומך על זה, אני חושב שהוא פועל בגוד פייט, ורוב הוותיקים בקהילה פועלים בגוד פייט. לא, זה חשוב להגיד, כי זה שזה שם של מישהו, זה משמעותי, כי זה חוזר למישהו, כן? אבל מה שהיה מטורף בסיפור הפולני, זה שראית איך חבורה של 5-6 אנשים, שהם סופר מוערכים בוויקיפדיה, בגלל שהם פעילים על נושאים של נגיד תרבות אמריקאית, או טניס או זה, בצד, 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 בלי שאף אחד שם לב, משתמשים בכל ההון הזה בשביל לנהל בעצם מעבר, אני משוכנעתי, ואני באמת לא בעולם קונספירטיבי, שזה מאמץ שיטתי ומסודר לשכתב את כל ההיסטוריה הפולנית, יש גם עדויות לזה שזה מאמץ מרוכז, ואתה רואה, נגיד, אתה הולך לבוררות, אתה הולך לארבקום, והיה כבר 3 ארבקום, ואתה רואה איך אין בן אדם, אין ויקיפד בעולם, חוץ מהישראלי הזה, אייס וויז, שרב איתם, ועוד כמה, שמסוגל בכלל להיכנס לדיון הזה. יש שם באמת 500 עד 1,000 עמודים של מחקר היסטורי בפולנית. עכשיו, בוא, כמה ארבקומים לפי דעתך מוכרעים על בסיס עובדות, וכמה מוכרעים על בסיס התנהגות? 99% על בסיס התנהגות. לא, עכשיו, זה בדיוק העניין, שהבוררויות האלה הן מאוד טובות כמנגנון קהילתי. הן עוזרות לכם לשמור על good faith ועל קונסנזוס. הן לא טובות בלבוא ולהגיד, חבר'ה, יש, כי זה נדיר, אבל יש מקרים שבו בן אדם אחד צודק, ואלף טועים. אין מה לעשות, זאת אומרת, זה לא קורה הרבה, כי בדרך כלל גם אנשים פה, הם פועלים בכוונות טובות, כן? אבל יש מקרים שבו אנשים לא. לדוגמה, המסמכי ויקיליקס האלה שחושפים שהיה קבוצות במזרח אירופה שפעלו בצורה מרוכזת בשביל להנחם בנרטיב הרוסי, והפעילו טכניקות, לדוגמה, לעשות רק 2 ריברטים בשביל אף פעם לא להפר את החוק 3 ריברט, ואז לבוא, ואז להכריז את זה שהם יעשו, הם יקראו לזה Project Check User, הם רצו להגיע לבודק אוטומטי, הם עשו, הם הרים, ציוד דמות, הם עשו סוק פאפית, בנו אותו, והוא נהיה כבר אדמין. עכשיו, האדמין הזה מצביע באדם. השיטה חשופה, שלא יהיה ספק. זה נכון שבאופן כללי היא טובה, וגם, שוב, זה פרדוקס קלאסי של דמוקרטיה, כן? זאת אומרת, הרבה פעמים שיטות הן מאוד טובות, אבל יש נקודות קצה שבהן לא טובות. אני חושב שבאופן כללי ויקיפדיה יותר טובה מאנציקלופדיות ישנות, כן? זאת אומרת, בהקשר הפולני יש אנציקלופדיות מהעבר שהרוסים פשוט שכתבו.
כאילו, אני לא אומר שזה עדיף, כן? אבל אני חושב שצריך לעשות ההבחנה בין המנגנון הקהילתי והיכול שלו לפתור בעיות קהילתיות ולשמור על, מנגנון, על התפקוד הקהילתי סביב, נקרא לזה, בדיקת מקורות, as opposed to מה עושים שיש מבצע not in good faith, כן? וזה נחשף גם לפני כמה שבועות, זאת אומרת, או כמה חודשים היה על איזה מיליארדר שהפעיל, יש עוד חברות הרי יחד. במובן הזה, השאלה של עריכה בתשלום היא שאלה מאוד מעניינת. יש עורך באנגלית בשם וויליאם ביוטלר, שכתב טקסט מהמם על ההיסטוריה של עריכה בתשלום בוויקיפדיה, והוא שכנע אותי שזה דבר שצריך לאפשר. אני עד שקראתי את הטקסט שלו, חשבתי שזה הדבר הכי פסול בעולם, ושזה מחריד, והוא נותן שם קייס נורא מעניין על זה שבעצם כל אחד עורך מאיזשהו אינטרס, וכל עוד עורכים בתשלום עובדים בגלוי, יש שם איזו טענה מעניינת, לא משנה. שוב, אני מביא את זה כדוגמה לאיך, לא משנה, בסדר. נראה אנחנו נסיים, אבל היה נורא מעניין, אני כותב פה את האימייל שלי, אני רוצה שכל מי שרוצה לדבר איתי ולהיות חבר שלי, יעשה את זה. אני בן אדם מאוד נחמד, אני מחפש סיפורים על ויקיפדיה, או על ידע ודיסאינפורמציה, תשלחו לי. ואם אתם בטוויטר, אתם גם תעקבו אחריי פה. חברים, נעמתם לי מאוד, אתם עושים עבודה מדהימה, באמת, זה נורא מעניין, לא מספיק מפרגנים לכם, אתם חשובים בצורה יוצאת דופן, חבל לי שלא אומרים לכם את זה יותר. אני חושב שיושבים בהרצאה הזאת האנשים האורחים הכי חשובים במדינת ישראל, ותאמינו לי שאני יושב עם מי שנחשב האורחים הכי חשובים במדינת ישראל, שהם אורחי עיתון הארץ, וקוראים אותה עבודה שלכם הרבה יותר ממה שקוראים אותנו, אז גם לכם אני אגיד מזל טוב, 20 שנה של ויקיפדיה, keep up the good work. עומר, תודה רבה רבה, פשוט היה מרתק, כל מילה, ממש, ובטוח שזה רק המעט שמחזיק את המרובה, אז ממש תודה לך. אני אחזור שנה הבאה. אוקיי. תודה עומר, תודה לכולם. ביי איתי, תודה לכולכם. תודה לכולם, לילה טוב.